היינו כאן לפני שנה, היינו באמצע המאבק שלנו להכיר בוועד ובמסע ומתן עם החברה לחתום סכם קיבוצי. עברנו התקופה הזאת וחתמנו סכם קיבוצי לפני 4 חודשים, אבל היום גם חושבים לפתוח הסכם קיבוצי ולתקן כמה נקודות חלשות בתוך ההסכם הזה. עבודה מאורגנת לא נחים עד שנוכל להשיג לעובדים כמה שיותר טוב, כמה שיותר נוח להם בעבודה, גם מבחינת המשכורת, גם מבחינת התנאים העבודה שלהם בתוך העבודה. בימים האלה אנחנו בוועד עובדי חברת קווים הלכנו לעזור לחברים שלנו בחברת סופרבוס שרוצים להתאגד, והגיעו ליותר משליש מהעובדים ושלחו להנהלה שהם גוף יציב בחברת סופרבוס להכיר בהם כוועד עובדי חברה. בחברה החברה מסרבת. יצא לי במקרה לפגוש בעל החברה אלי בלילוס בשביתה לפני כמה ימים, החלפנו כמה מילים. בתוך הדיבורים הוא אומר לי, אני בכסף יכול לקנות הכל. אמרתי לו, אדון בלילוס, אתה יכול לקנות הרכשים, האוטובוסים, אבל האלה בני אדם רוצים להתאגד, תכיר בוועד עובדים שלהם. הוא אומר, אני לא מכיר בוועד, הם לא הגיעו לכמות. הם הגיעו לכמות ושלחו לו, אבל תוך הכסף שהוא משקיע דרך עורכי דין, נותנים לו יועצים איך לפרק ועד עובדים. זה לא נגמר כאן. בכל מקום חשבנו שבחברת קווים זה יהיה לנו יותר קשה מכל העולם, אבל אחרי שסיימנו ואתה רואה את הארגנות במקומות אחרים, אתה רואה שגם הם יותר גרועים מכולם. כל אחד לומד מהשני איך להחליש העובד שלו, איך לגעת בפרנסה שלו, איך לחסוך כסף. הוא יכול לחסוך רק מצד של העובדים. וזה ממשיך וממשיך, ואם העובדים מבטרים על התארגנות שלהם בכל מקום, הם מפסידים ומפסידים בגדול. אחרי שחתמנו ההסכם הקיבוצי, הלכנו וישבנו כל הוועדים ביחד, אנחנו ואגד תעבורה, מאפיקים, אגד ודן, וחשבנו ביחד איך לקדם הנושא העלאת השכר. לפני זה, שקם הוועד בחברת קווים, החליטה החברה ידעה החברה שהיא תשלם העלאת השכר או כסף מהסבסוד של ההסכם מכיס שלה, הלכה ובנתה למשרד התחבורה דרך החברות הפרטיות, ביחד דרך קוצ'יק, מנהל משרד ראש הממשלה, בנו למשרד התחבורה שהם רוצים סבסוד לעלאת השכר. זה היה לפני שנה וחצי. הלכו חברת קווים עם כל החברות בארץ הפרטיות, חוץ מאגד ודן, ביקשו עלאת השכר שהם לא ישלמו לעובדים מכיס שלהם, שיבואו מדרך המדינה. הדוח הזה נשאר במגירה של משרד התחבורה והכלכלה שנה וחצי. שנה וחצי זה לא זז כלום. אחרי שחתמנו ההסכם התחילה פורום של העובדים המואגדים בתחבורה הציבורית. אחרי כמה ישיבות היה החלטה שאנחנו יוצאים לדרך ומתחילים בהפגנה. לפני חודש היה מתוכנן הפגנה בשמיני לחודש ליד מגדלי עזריאלי. יומיים לפני ההפגנה, רק יומיים לפני ההפגנה, כולם מתקשרים אלינו לוועדים ואומרים לנו, משרד התחבורה מאשר שתקבלו 39 רק בתנאי אחד, שלא אתם תצאו לדרך ולעשות ההפגנה. ידעו שיהיה שם 500 בן אדם. במילים האלה סיטט לי מנכ"ל חברת קווים ואמר לי, אם תצאו להפגנה ואחד העובדים יתבטא באיזה מילה בו ושם, זה יפגע בשר, והשר יבטל 39, ואנחנו לא רוצים לפגוע בשר. אז תקבלו 39, השר לא רוצה לפגוע בכבוד שלו, הוא מוכן לשלם 39, אבל שלא אף אחד מהעובדים יתבטא במילה נגדו. בסוף זה הצליח וקיבלנו 39, ואמרנו להם, אנחנו ואגד תעבורה בקווים ואגד תעבורה בהתחלת השנה, אם לא יהיה 39,
גם כתוב בהסכמים שלנו שאנחנו יוצאים לשביתה, שתי חברות האלה יוצאים לשביתה לא מוגבלת עד שנקבל 39. הבדל בין עבודה מאורגנת ועבודה אחרת, הבדל שקרה בשנה וחצי בתחבורה הציבורית, ששתי חברות נכנסו לעבודה מאורגנת, עשו ההבדל שלא קרה במשך עשרות השנים. עלת השכר ב-20%, זה לא קרה בשום מקום אחר. גם ב-2010, גם ב-2010 שהייתה העלאת שכר בתחבורה הציבורית לא הגיעה לסכומים האלה. עבודה מאורגנת היא נותנת לעובדים הכוח לשנות המצב. כל אחד מהעובדים יכול לספר לכם כמה שזה קשה לו וכאב לו, אבל ביחד אנחנו יכולים לשנות ולעשות הבדל. דיבר שי על האלימות שחווים הנהגים. רק לפני שבוע בדיוק, חווה נהג שעובד בסניף ביתר עילית, בין 56 בדיוק, מכות ואלימות, וגנבו לו גם התיק הכספי שלהם. קיבל הודעה אתמול שהאנשים האלה תפסו אותם, ויש הוכחות שהם אנשים שעשו המעשה הזה, תפסו אותם ליד המקום שעשו אותו, וגם מטבעות אצבע שהיו על התיק של הנהג שהיה בידם שלהם, אבל שחררו אותם. נבהלנו איך משחררים אנשים שאחרי שתוקפים נהג בצורה, שישה אנשים שעולים באוטובוס לפני תחנה האחרונה, יורדים על נהג ותוקפים אותו, בן 56, סופל מבעיות רפואיות גם, עד היום הוא בטראומה, לא יכול לחזור לעבודה, והמשטרה משחררת אותם. במשך 3 שנים, אנחנו לפני הוועד, סבלנו מאלימות, ואחרי שקם הוועד, ביקשנו שיהיה פתרון לבעיה הזאת, ואין להם פתרון, בגלל שזה כספי, עולה להם כסף בתוך החברה. אמרנו להם, אל תצמידו לנו ביטחון, רק תשימו לנו מצלמות. אחרי מאבק שלם, בתוך 2 שנים גייסנו 20 מצלמות. ואחרי שהנהג קיבל מכות, עשינו שביתה לא כל כך גדולה, לא רצינו לפגוע בציבור הנוסעים, במוצא שהם חרדים וזה קשה להם. עשינו שביתה קטנה, וזה היה כואב לחברה. ושואלים אותנו, למה אתם עושים שביתות? אמרנו להם, דיברנו אתכם במשך יותר מ3 שנים, שתעזרו לנו, שנבוא לעבודה ונרגיש קצת בביטחון ולחזור שלמים לילדים שלנו, ואין לכם פתרון בגלל שזה עושה, שזה כסבי לכם עולה הרבה. רצו ללכת לבית המשפט ולהוציא נגדנו צו מניעה. במקום להוציא כסף, מוכנים לשלם לעורכי דין המון כסף, 10,000, ולא לקנות מצלמה, לשים אותה באוטובוס שעולה מאות שקלים. אנחנו ממשיכים לבקש מהם שישימו לנו מצלמה, היה ישיבה איתם גם בשבוע שעבר, היה הסכמה שנגיע ל-90 מתוך 120 בתוך האזור הזה, ביתר עילית, מצלמות. אולי זה יעזור לנו שנרגיש יותר בביטחון בתוך העבודה שלנו. אבל בלי ועד עובדים לא היינו משיגים גם ה-30 המצלמות האלה. לפני זה לא היה. והיה אלימות, ואף אחד לא תרה לעצמו להפסיק העבודה ל5 דקות. היו עוברים ליד הנהג שהוא מותקף וממשיכים לעבוד. המצב משתנה רק דרך התארגנות עובדים. אני אספר לכם מה עברנו בימים האחרונים, בגלל המצב האחרון בתוך ירושלים. החליטה עיריית ירושלים להביא בלוקים של בטון ולסגור עלינו מתוך 4 כניסות לתוך מקום, לתוך כפר, להשאיר כניסה אחד, לשים שם שוטרי מג"ב, והוא יכול לחקור אותך בכל יציאה וכניסה. מאיפה אתה, איפה אתה הולך, מה אתה הולך לקנות, מה אכלת היום, כמה ילדים יש לך בבית. עיריית ירושלים קיימה הערכת מצב,
וחשבה איך יכולה לפתור הבעיה, המצב הקיים. אחרי דיונים ותיעשויות, אמרו, בוא נפגע בשירות שאנחנו נותנים להם. החליטו לפגוע בשירות שהם נותנים לנו. לקחו בחיי הזבל. אחרי 67 שנה גיבוש, גילו שהם לא נותנים שירות, רק בחיי הזבל. באו, עשו כל בחיי הזבל בתוך הכפרים. זה מתועד גם בצילומים. ראש העיר, שחשבנו שהוא נבחר בירושלים, יהיה צד לו ימיני, אחרי שהתחיל המצב הקיים, לקח הנשק ותחיל להסתובב בשכונות הערביות, בבית חנינה ושועפאט, ולהגיד לאנשים, אם לא תשבו בשקט, אני אישית יטפל בכם. איזה ראש העיר. אנחנו 27% מהאוכלוסייה בירושלים. 27% מהאוכלוסייה דיבר שי על העוני, אנחנו 52% לפי הדוח של ביטוח לאומי מתחת לקו העוני. השכונות הערביות משלמות ארנונה. השכונות הערביות שגם הם מחוץ לגדר הפרדה, והם נרשמים בתוך העירייה שהם שטח עיריית ירושלים, משלמים ארנונה ולא מקבלים שירות. 50% מילדים שלנו לומדים בבתי ספר פרטיים. אז העירייה לא נותנת שירות, הילדים לומדים בבתי ספר לא קשורים לעיריית ירושלים, אז מי מסבסד המערב? יצא סקר ש-60% מהתושבים במערב שלא רוצים להתפרד מהתושבים הערבים בעיר. אבל לא ידעו שאנחנו, אנשים שגרים במזרח העיר, מסבסדים להם התקציב בעירייה. אנחנו נותנים להם 30% מהתקציב בארנונה ולא מקבלים שירות. בדוגמה קיימה שהם אחרי כל השנים האלה רצו לפגוע בזכויות ובאו לקחו בחיי הזבל. שורות לימודים לא נותנים. מה נותנים לנו? כלום. אז במקום לחשוב איך לפתור הבעיה ולקרב האנשים ולשלב אותם ולבדוק מה כואב להם, מקימים דיונים והחלטות ויועצים ועורכי דין, אפילו הגיעו למשרד ראש הממשלה, והייתה החלטה נכונה לקחת בחיי הזבל. כן. זה המצב, רק רציתי להגיד מילה אחרונה, שרק עבודה מאורגנת היא שתשנה המצב, גם בתוך השכונות האלה, גם אנשים שירגישו שהם חזקים ויכולים לשנות, גם מעלה הרמת הסחירות שלהם ורמת החיים שלהם. ותודה רבה לכם שהקשבתם לי. תודה.